קורה כשחושבים אולי לעשות משהו, ואז אומרים, לא, לא, רגע. אני לא לוקחת החלטה עכשיו, אני חושבת על זה. מה קורה באמת במקרים האלה? כאן ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים למסר השבועי. קורה הרבה פעמים שאנשים מתקשרים אליי ושומעים על התוכנית ואומרים, וואו, זה ממש נראה לי, אבל אני רוצה לחשוב על זה. ואז הן מנתקות את הטלפון, ואני לא שומעת מהם אף פעם אחרי זה. עכשיו, אני רוצה לצטט כאן פסיכולוג ארגוני שקוראים לו בנג'מין הרדי, שאני מראה סרטון שלו בכל סדנה, תוכנית, בן אדם שבא אליי לייעוץ. והוא אומר דבר כזה, הוא אומר שאחד מהדברים שהוכיחו כמעט מעבר לכל ספק בפסיכולוגיה חברתית, זה שהכי שכיח הוא שהמצב מוביל את מה שהבן אדם יעשה. שהמצב הוא זה שמנצח מה הבן אדם מחליט לעשות. וזה מה שקורה כשמשהו נראה לנו ובכל זאת אנחנו מאססים וחושבים על זה. בעצם אנחנו נותנים את כל הסיכויים למצב הנוכחי שקיים לנצח. מה קורה? הרבה פעמים מתקשרים אליי, ואני אומרת את זה עכשיו, כי עכשיו אנחנו אחרי החגים. ועומד לפנינו איזושהי תקופה של רצף, בלי חגים, בלי זה, לפני חופשת הקיץ, אחרי חופשת הפסח, שיש הזדמנות לעשות תוכנית לגמילה מסוכר, או כל דבר אחר שאולי אתם מרגישים שצריך שינוי בחיים שלכם, וחושבים אולי לעשות איזשהו מעשה בקשר לזה. ואני כמובן מדברת על זה בהקשר של גמילה לסוכר. דווקא עכשיו זאת תקופה נהדרת לגמילה מסוכר, כי זה כאילו תקופה לפני מעברים גדולים שיש לפעמים בקיץ ודברים כאלה. אבל הרבה פעמים, במיוחד כשיש איזשהו שינוי משמעותי שאנחנו חושבות לעשות אותו או לא לעשות אותו, ההיסוס הזה, אז העניין הזה של אני אחשוב על זה, ואז מה קורה? או שלא כל כך חושבים על זה, פשוט החיים כאילו משתלטים עלינו וממשיכים הלאה וזהו, או שאנחנו חושבות על זה ואז חושבות על כל הסיבות שבעולם, למה לא כדאי לי להסתכן ולקחת את הסיכון הזה ולעשות. כי אם זה לא יצליח, אז כאילו זה עוד משהו שלא הצלחתי ואני אתבאס. ואם את אוכלת בצורה שמזיקה לבריאות שלך, לדימוי עצמי שלך, למשקל שלך, זה לא מבאס? זה הכל פיקניק, הכל נהדר? או שכאילו חושבות, רגע, זה יקר מדי, אני צריכה לעשות, יש לנו את הפרויקט הזה לעשות, והפרויקט הזה לעשות, והפרויקט הזה לעשות. ואני שואלת, הכל מתחיל עם האוכל. אם את לא תהיי מרוצה מעצמך, מהגוף שלך, מאיש שאת אוכלת, אם כל הזמן תהיי באובססיביות כזה סביב האוכל, להיות עייפה ועצבנית, כל הפרויקטים האחרים הם יתבצעו באמת כמו שצריך? הרבה פעמים זה הפך, כשאנחנו נכנסות לדרך אכילה שמטיבה לנו, אנחנו הרבה יותר יעילות, הרבה יותר טובות בכל הפרויקטים האחרים בחיים. ולכן אני אומרת, והפחד הזה מהכישלון, מה אני אגיד לכם? מי שרוצה לשנות צריכה לעשות את הדברים אחרת. וכן, כל דבר הוא סיכון. אבל מה את עומדת להפסיד לעומת מה את עומדת להרוויח? תחשבי מה עומד על המוזניים כאן. ואז זה בכלל, יש, על מה יש להתלבט בכלל? כי אנחנו מדברות על משהו כל כך מהותי, שכל כך יכול להוסיף לאיכות החיים. שזה לאלה שמרגישות. שהן אוכלות את המתוקים והפצקים האלה, כמו מעשן כבד, מעשן סיגריות, אז עוד דיאטה לא תעזור. בדיוק כמו שצריך להגיע לשורש העניין, שזה הגמילה מההתמכרות. ולכן אני אומרת, אם אתן רואות, ואני אשים פה קישור לסדנה של משקל בריא וראש חופשי, שמתחילה בשני למאי, יום שלישי, 8-9:30 בערב, 8 שבועות, שייתן לך את הכלים לטפל בשורש העניין לכל החיים. ואם את רואה את זה וזה נראה לך, אל תחשבי על זה. פשוט תרימי טלפון, תקבעי שיחה ונדבר על התוכנית. כי כשאנחנו
עוצרות ומהססות וחושבות על זה, אנחנו בעצם נותנות למצב הקיים המאוד לא טוב פשוט להמשיך להיות כמו שהוא. וגם זאת החלטה. שיהיה לכם כל טוב. יום נפלא, חודש טוב, שבוע מצוין, וניפגש בשבוע הבא במסר השבועי.